ואני חושבת שאנחנו גם נתחיל. אז קודם כל, שלום לכולם, אני שמחה שהצטרפתם אלינו היום. אני אושרת שניידר, אני מאגף בריאות דיגיטלית במשרד הבריאות ומנהלת את קהילת בריאות דיגיטלית. והיום אנחנו כאן כדי להיפגש ולשמוע על ההזדמנויות החדשות שקהילת בריאות דיגיטלית מציעה לחברים ולחברות בה, בדמות של הובלת קבוצות משימה ומסגרות למידה חדשות. והמטרה של ההזדמנויות שאני אציג פה היום בעצם להנגיש לחברי הקהילה את האפשרויות המגוונות להוביל תהליכי שינוי ולקדם תהליכי שיתוף ידע ולמידה בתוך הקהילה וגם מחוצה לה במערכת הבריאות בישראל. אני אשמח אם במהלך ההצגה, במידה ויש שאלות, תכתבו אותם בצ'אט או שתשמרו אותם לסוף, וכמובן שאנחנו נשאר פה ונענה על כל השאלות של כולם בתום ההצגה. רגע, אני רואה שהשקופיות עוברות. כן. אז לפני שנתחיל ממש לשמוע על ההזדמנויות, אני אשמח להקדיש ממש כמה דקות לקהילה שלנו, לטובת מי שלא מכיר. אז קהילת בריאות דיגיטלית עד לא מזמן נקרא קהילת רפואה מרחוק. היא הוקמה לפני כמעט 4 שנים כדי לשמש מקום לחברים ולחברות בה, לפעול באמון גבוה להטמעת שינויי העומק במערכת הבריאות, וזה באמצעות קידום של חדשנות, עיצוב של שירותי בריאות דיגיטליים ושילוב של טכנולוגיות. חברי הקהילה, מעל 1,000 חברי קהילה, אינם בעיקר צוותי טיפול וניהול במערכת הבריאות בישראל, והם רואים בקהילה באמת סביבה לשיתוף ידע, למידת עמיתים ועשייה משותפת. ומי ביניכם שעוקב אחרי הפרסומים שלנו בוודאי שם לב למיתוג שפרסמנו ולשם החדש של הקהילה, שבעצם הפכה להיות קהילת בריאות דיגיטלית. ואם ב3 השנים הראשונות של הקהילה התמקדנו בקידום חדשנות, עשייה ושיתוף ידע בתחום של שירותי בריאות מרחוק, עכשיו הרחבנו את היריעה. אנחנו בחודשים האחרונים מדברים, קשובים לשטח, לשינויים ולאתגרים שעולים מארגוני הבריאות וחברי הקהילה, ובחרנו להרחיב את תחומי התוכן של הקהילה ולעדכן את המטרות, את כיווני הפעולה, וגם את הכלים שעומדים לרשות החברים, כדי בעצם להמשיך ולפעול למען עיצוב מחדש של עתיד שירותי הבריאות בישראל. הקהילה בעצם פועלת ב4 זירות עיקריות, והמטרה היא באמת למצב את הקהילה כאיזשהו מקור לידע ומומחיות, וגם כמרחב לפיתוח פתרונות וקידום של יזמות פנים ארגונית. אנחנו בעצם מתמקדים בזירה אחת בנושא של רישות ויצירת שיתופי פעולה בין חברי הקהילה, בזירה הנוספת בנושאים של למידת עמיתים והפצת ידע מקצועי, בזירה השלישית בפיתוח ותמיכה ביוזמות ויזמות של חברי הקהילה, והרביעי זה בנייה של שותפויות של חברי הקהילה והקהילה עצמה עם מקבלי החלטות בתוך ארגוני הבריאות ובין ארגוני הבריאות, במטרה באמת לקדם את התוצרים והפעילויות שמתהווים בתוך הקהילה. וההזדמנויות החדשות בעצם יבואו לידי ביטוי בכל 4 הצירים האלה, ובאמת ינגישו, כמו שאמרתי, כלים לחברי הקהילה בכל אחד מהצירים שפירטנו. ועכשיו אני קצת צוללת בעצם להזדמנויות כפי שהן פרסמו בקול הקורא. אז בעצם בקול הקורא אנחנו חילקנו את ההזדמנויות האלה לשני חלקים. החלק הראשון מתמקד בכלים שמשלבים תהליכי הובלת שינוי, האצה וקידום של תהליכי עיצוב שירות וחדשנות בארגוני הבריאות, בעוד החלק השני בעצם יותר מתמקד בחלקים של שיתוף ידע ולמידה, ואיפה הקהילה נכנסת בנושאים של לקיחת חלק בבניית ידע מערכתי. קצת ניסוי יותר לעומק, אז באמת תהליכי הובלת השינוי הם בעצם מתמקדים בכמה צירים. הראשון שבהם הוא פיתוח של הכשרות בשיתוף מסר, מי שלא מכיר את מסר, המרכז לסימולציות רפואיות, ובעצם פיתוח ועיצוב של הכשרות שיאפשרו ליווי של תהליכי הטמעה של שירותי בריאות דיגיטלית, ובאמת סוגי ההכשרות הן מאוד מאוד מגוונות. זה יכול להיות ממודלים של וובינרים, סימולציות, הכשרות מדריכים, מודלות ללימוד עצמי ועוד. ציר נוסף זה ציר של כתיבת קווים מנחים ומסמכים מקצועיים, שבעצם מלווים את אותם שירותי בריאות דיגיטליים שמשלבים טכנולוגיות, ובעצם מהווים איזושהי מסמך עם אחריות מקצועית לאיך עושים את השירותים האלה בצורה המיטבית ביותר. והחלק השלישי זה סדנאות לעיצוב שירות, לפיתוח של תרחישי שירות שמשלבים טרנספורמציה דיגיטלית. אחרי שאני אציג את ההזדמנויות האלה, אני אתן דוגמאות שתוכלו קצת להבין יותר במה מדובר.
החלק הבא, שמדבר בעצם על מסגרות לתהליכי שיתוף ידע ולמידה. באמת, כמו שאמרתי, כדי לקחת חלק בבניית ידע מערכתי, ואנחנו בעצם מבקשים מכם ליזום מסגרות שבהם אתם חושבים שהשיתוף ידע יכול לתת איזשהו מענה למערכת הבריאות, לחברי הקהילה ולחברים בארגונים. זה מתחיל מממש מפגשי קהילה, מי שחבר בקהילה שלנו מכיר את הפורמט של מפגשי הקהילה, שבהם אנחנו מזמינים את חברי הקהילה לבוא ולשתף מהניסיון, מהידע, מהכישלונות, מההצלחות שלהם, לגבי שירותים שהם מפעילים בארגון שלהם. זה יכול להיות גם יותר בפן המחקרי, יש לקהילה מועדון מחקר, וגם להציג מחקרים לבחינה בשילוב של טכנולוגיות בשירותי בריאות, מהארץ או מהעולם, זה משהו שחברי הקהילה יכולים מאוד מאוד ללמוד ולהחכים ממנו. זה ציר אחד. ציר שני זה ציר שהוא טיפה יותר מצומצם, אנחנו קוראים לזה מועדון ארוחת הבוקר, זה משהו חדש בקהילה, והמטרה של המפגשים האלה זה משהו שהוא קצת פחות פורמלי, המטרה זה לקיים שיח סביב איזשהו נושא שחבר קהילה מעלה, ואנחנו נחשוב יחד איתו מי האנשים שצריכים לשבת סביב השולחן, אותו שולחן ארוחת בוקר, איך אנחנו בעצם מקיימים את השיח הזה בצורה שתביא ערך גבוה ביותר, ובעצם המטרה זה יותר לעשות מין שיחות ייעוץ כאלה, זה יכול להיות בתוך הארגונים, זה יכול להיות בין ארגונים, אבל משהו שהוא פחות פורמלי. והחלק השלישי זה חלק שבאמת בא בעצם לעשות איזשהו מיפוי טכנולוגי של פתרונות ומענים, לפרסם RFI ולעשות ממש איסוף של חברות, של פתרונות טכנולוגיים שבעצם יכולים לתת מענה לאתגר בתחום מקצועי מסוים. עכשיו אחרי שאמרנו את הכל, אני אוכל קצת לתת דוגמאות כדי שתבינו לאן אפשר לקחת את ההזדמנויות האלה. אז זה ממש הזדמנויות מתוך הפעילות של הקהילה ב4 שנים האחרונות, דוגמאות, איך זה הגיע לידי ביטוי. אז אחד מהדוגמאות באמת מפגשי קהילה, כמו שאמרתי, מי שחבר בקהילה כמובן היה לפחות באחד מהמפגשים האלה, זה דוגמאות לחלק קטן מהמפגשים שהתקיימו, והמטרה כמו שאמרתי, לחלוק ידע, ללמוד מהניסיון של עמיתים, ליצור שותפויות חדשות שהן חוצות ארגונים, באווירה שהיא באמת מאפשרת, פתוחה, שיש אמון בין המשתתפים במפגשים האלה, ואפשר באמת לקדם למידה ושיתוף ידע. דוגמה נוספת, זה קפץ, לא. אוקיי, דוגמה נוספת זה באמת דוגמאות לתהליכים של עיצוב שירותי בריאות, שעיקר המטרה של התהליכים האלה זה לעצב פתרונות ותרחישי שירות עבור שירותים דיגיטליים במתודולוגיה של חשיבה עיצובית, שבעצם אנחנו מתחילים משלב האתגר לפיתוח הפתרונות ותרחישי השירות, וכמו שאתם יכולים לראות כאן, הדוגמאות שמוצגות כאן זה דוגמאות ממש מתוך תהליכים שעברה קבוצת רפואת משפחה וקבוצת בריאות הנפש בקהילה, ואיך הם לקחו בעצם את האתגר, וממש על ידי ליווי של חברת ייעוץ מקצועית, לקחה אותם משלב האתגר, דרך הפיתוח, דרך מחקר, רעיונות של בעלי עניין, שלבי הרעיונאות, ועד השלב שבאמת הם יכולים לקחת את התוצר של התהליך הזה חזרה לארגון שלהם, ולפתח אותו ממש לכדי שירות או מענה טכנולוגי. דוגמה נוספת זה הנושא של פיתוח הכשרות, כמו שאמרתי, מבוססות סימולציה. המטרה של ההכשרות שאנחנו עד עכשיו בנינו הייתה לתת מיומנויות תקשורת וכלים למטפלים שמשתמשים בשירותי בריאות מרחוק או שירותים דיגיטליים. אתם יכולים לראות את מגוון הנושאים המקצועיים והשירותים שהקהילה פיתחה הדרכות בשנים האחרונות. חשוב להגיד שהמערכים האלה זמינים לכלל ארגוני הבריאות, מי שרוצה להיעזר בנו כדי לבנות איזשהו מערך הדרכה ולהטמיע אותו בארגון שלו, אנחנו פתוחים לזה, זה לא מוגבל, וזה באמת לטובת כלל חברי הקהילה וכלל הארגונים, ואנחנו פתוחים לשמוע מכם על איזה מקומות ההכשרות מהסוג הזה יכולים להביא ערך וללוות הטמעה של שירותי בריאות דיגיטלית בארגונים. דוגמה נוספת, כתיבה ופרסום של מסמכים מקצועיים, יש פה דוגמאות באמת לעבודה שנעשתה גם בקבוצת רפואת ילדים וגם בקבוצה של גריאטריה, שבאמת כתבנו מסמכים מקצועיים, אם זה נייר עמדה, אם זה קווים מנחים, שבאים בעצם ללוות את מתן השירותים האלה ולעשות קצת הכוונה למי שבעצם נתקל בפעם הראשונה ולא כל כך יודע מה הדרך הנכונה או מה הדרך שבה בעצם ההמלצות מלוות את התהליך הזה. אנחנו שומעים הרבה
הרבה מכם שיש הרבה מאוד שירותים שהדבר הזה יכול לתת הרבה מאוד ערך, ואנחנו פתוחים לשמוע מכם איפה תרצו את הליווי שלנו. ודוגמה האחרונה שאני אתן, זה דוגמה של איסוף של פתרונות טכנולוגיים. ובעצם המטרה היא להנגיש לארגוני הבריאות פתרונות, זו דוגמה מתחום של בריאות הנפש וזקנה מיטבית שעשינו בשנה האחרונה, ובעצם אנחנו פנינו בקול קורא לסטארט-אפים ולחברות שמפתחות טכנולוגיות דיגיטליות, בבקשה לשתף מידע על פתרונות טכנולוגיים בתחום, מתוך ההבנה שלנו ששיתוף ידע רחב משמעותי לקידום של שימוש בכלים חדשניים בארגונים. אז אנחנו ממש יצאנו עם קול קורא, שני האתגרים האלה, אנחנו יכולים באותו מנגנון לפנות למיפוי ואיסוף של מענים באתגרים נוספים, שבעצם מה שחסר לכם לדעת זה איזה סוגים של פתרונות טכנולוגיים קיימים בכלל בשוק, ונוכל לפתח משהו דומה יחד איתכם. אוקיי, אז אמרנו שבקול הקורא אנחנו בעצם מבקשים מכם להציע לנו רעיונות להקמת קבוצות משימה בקהילה. אז מה בכלל הכוונה בקבוצת משימה? מה ניתן לקדם באמצעותן? מה הערך של הפעילות? אז קודם כל חשוב להגיד שהקבוצות המשימה החדשות הללו הם יתפסו את מקומם של קבוצות העבודה המקצועיות שפעלו בשנים האחרונות בקהילה. פעלו בסביבות 8 קבוצות מקצועיות לאורך טווחי זמן שונים שקידמו כל מיני פעילויות שהיו באג'נדה של התחום המקצועי והחברים שלקחו חלק בקבוצה הזאת. כאן אנחנו בעצם עוברים לקבוצות משימה שיוקמו אד הוק לצורך קידום פתרון לאתגר ספציפי משולחן העבודה שלכם. ומה שחשוב להגיד שהפעילות שלהם גם תהיה תחומה בזמן, תהיה להם נקודת התחלה, נקודת סיום, אנחנו נגדיר מההתחלה בדיוק מה התוצר של הקבוצה הזאת בעצם מעוניינת להגיע אליו, ואנחנו יודעים שאתם כולכם אנשים עמוסים ועסוקים, והפעילות של קבוצות המשימה האלה חשוב שהיא תהיה מאוד מאוד ממוקדת לאתגר הספציפי שמובא לצורך הפעילות של הקבוצה הזאת, ולכן אנחנו מגדירים את זה בזמן ובמטרה. אז זה בעצם ההבדל מהצורה שבה הקהילה פעלה עד עכשיו. וחשוב להגיד שמלבד התהליך שהקבוצה בעצם תבחר לקדם, אנחנו כאן, צוות הקהילה, בעצם נמצאים כדי ללוות, כדי לחשוב, כדי לרתום את המסגרת של הקהילה, את היכולות של למידת עמיתים, של השיתוף ידע, של החיבורים המאוד חשובים לחברי קהילה אחרים, לארגוני בריאות, וגם לגורמים בתוך משרד הבריאות, כדי שבעצם נוכל בצורה הטובה והיעילה ביותר למצוא בעצם את הפתרון לאתגר או בעצם את הסיבה שלשמה הקבוצה הזאת הוקמה. ובעצם איך אנחנו מבקשים מכם להציע לנו הצעה? אנחנו לא מבקשים הרבה, אנחנו מלבד כמובן הפרטים של מגיש ההצעה והנושא, אנחנו מבקשים קודם כל לשמוע על האתגר שיהיה במוקד הפעילות של קבוצת המשימה, מה ההרכב הארגוני או ההרכב המערכתי, ומה ההשפעה של האתגר או הצורך על מערכת הבריאות, אם זה בהיבטים של האם זה ארגון מערכתי, בחוצי ארגונים, בסקטורים מקצועיים, מה ההשפעה של האתגר הזה מבחינה קלינית, שירותית, כלכלית, ואיך הוא גם משפיע על מטפלים ומטופלים. ממש מבקשים 2 עמודים שמספרים את הסיפור של האתגר, ואנחנו גם נשאל אתכם מה בעצם משאבי הליווי שאתם חושבים מתוך מה שהצגנו כאן, או מה הכלים המקצועיים או מסגרות הפעולה שיכולים לתת ערך לקבוצת המשימה שתעסוק באותו אתגר. ומתוך המענים שאנחנו נקבל, אנחנו בעצם נעשה איזשהו תהליך בחירה. חשוב להגיד כמובן שהמשאבים שלנו הם מוגבלים. בשלב הראשון, הוועדה המייעצת של הקהילה תבחן ותסנן את ההצעות ותדרג אותם גם לפי הנושא שבו הבקשה עוסקת, מה הפערים שקיימים בשירותי הבריאות בתחום הזה, גם מבחינת הסתכלות מערכתית, עד כמה התהליך בעצם נוגע בצורה רחבה בארגוני הבריאות או בתחומים נוספים, ומה המשאבים שנדרשים מבחינת הקהילה לליווי של קבוצת המשימה הזאת. בשלב השני אנחנו נפרסם קול קורא להזמין חברי קהילה להצטרף למוביל היוזמה. חשוב להגיד שאנחנו יוצרים פה קבוצות משימה
שאמורים לרתום את חברי הקהילה שהאתגר הזה רלוונטי עבורם, להצטרף לקבוצה ולהוביל יחד עם אותו יוזם של הקמת הקבוצה. אנחנו בעצם מבקשים מחברי קהילה נוספים להצטרף ולהציע את עצמם גם לתהליך הזה. זה בדיוק מה שרציתי לשאול, אושרת, אם חייבים לפרט את כל החברי קבוצה כבר מההתחלה, אבל הנה. אז לא חובה. אם מישהו מגיע עם איזושהי קבוצה שכבר מגובשת, חשוב להגיד שאנחנו עדיין נציע, אנחנו עדיין נפרסם בקול הקורא שיש פה הזדמנות להצטרף, גם אם הקבוצה כבר הגיעה מגובשת מראש, אבל גם לא. אם זה מישהו אחד בודד שיש לו איזשהו אתגר, שהוא מעוניין להצטרף להשתמש בנכסים של הקהילה, כדי להזמין אנשים נוספים להצטרף, אז זה גם כן מבורך, ובשביל זה אנחנו פה. אז זה יכול להיות גם ככה וגם ככה. אבל כן חשוב להגיד שאחרי שאנחנו נפרסם את הקול הקורא ונבקש מחברי קהילה נוספים להצטרף, השלב השלישי יהיה לראות לאיזה מהאתגרים גויסו אנשים נוספים. זה יכול להיות על ידי אותו מוביל, זה יכול להיות על ידינו שאנחנו נעשה את החיבורים ונפנה לאנשים, זה יכול להיות על ידי פנייה שיפנו אלינו אחרי שנפרסם את הקול הקורא, אבל חשוב להגיד שצריכה כן להיווצר פה קבוצה שתהיה לה את היכולת לקדם את האתגר. זאת אומרת שאם אנחנו עכשיו מפעילים משאבים של הקהילה, אנחנו רוצים שזה יהיה עבור קבוצה שאנחנו רואים שיכולה לעשות פה איזושהי קפיצת מדרגה, שיכולה לקדם את האתגר שהיא שמה על השולחן לאיזשהו פתרון, או זה לא חייב להיות פתרון, כן? זה יכול להיות גם לבנות איזושהי סדנה או איזשהו מפגש קהילה או כל דבר שידרש. אבל כן אנחנו רוצים לראות שהרעיון יצליח לגייס חברים נוספים. אני כן נשים פה איזושהי כוכבית שאנחנו רוצים כן לראות חברי קהילה שמגישים אולי הצעה משותפת, שהיא נוגעת בתחומים מגוונים, שאולי מחברת אנשים מיותר מארגון אחד, שאנחנו רואים פה אולי חיבור בין בתי חולים וקהילה, או בתי חולים ובתי חולים, זאת אומרת משהו שהוא באמת, יוצרים פה איזה שהם מודלים שהם ברי קיימא, שיוכלו אחר כך באמת להיטמע בארגוני הבריאות ולהמשיך הלאה אחרי שזה יצא מהידיים שלנו. מבחינת לוחות זמנים, אז ההגשה של ההצעות בעצם תתבצע עד לתאריך 9 ליוני, כאשר אנחנו ניקח את חודש יולי כדי לפרסם את רשימת ההצעות שהוצאו לקבלת ליווי ועברו את הסינון של הוועדה המייעצת, ואנחנו בעצם נזמין את חברי הקהילה להציע את המועמדות שלהם, את ההצטרפות שלהם לאותן הצעות, ובמהלך החודשים ספטמבר, אוקטובר, קצת נראה איך אנחנו מתמודדים עם הקיץ ועם החגים, אנחנו נפרסם בעצם אילו קבוצות זכו בעצם לליווי של הקהילה ובאיזה משאבים יקבלו. זהו, אני חושבת שנשמח לשמוע עכשיו את השאלות שלכם, תכף אני גם נראה אם יש שאלות בצ'אט. אם למישהו יש